שלום לכולכם, אני מודה לכם על שבאתם להרצאה החודשי שלנו. ההרצאה החודש היא ויסות רגשי, זיהוי וניהול הרגשות שלך ושל יקיריך. אני מודה לרוני ולגלי הרגש על האירוח. אני משולם גוטליב, כפי שחלק מכם כבר יודעים, ואני יושב ראש הארגון הישראלי החינוכי למען טיפול בהפרעת אישיות גבולית. אנחנו ארגון שהוקם ב-2016 למען בני משפחה והמתמודדים של הפרעת אישיות גבולית, לעזור להם לקבל את הידע ואת התמיכה ואת הכלים ואת הייעוץ שנדרש. אנחנו גם תומכים במחקר, ואנחנו גם כן עוסקים בהסברה כדי להמית את הסטיגמה לגבי הפרעת אישיות גבולית, וכדי לתת לבעלי מקצוע וגם בני משפחה וגם מתמודדים את הידע שהם צריכים כדי להתקדם. הערב אנחנו דנים בהמיומנויות שלקוח מ-DBT, שקוראים לזה זיהוי וניהול רגשות, או בעצם ויסות רגשי יעילה. מה מטרת המיומנות הזאת? מטרתו היא לזהות את רגשותיך או רגשות האחר, כדי לנהל אותם או להתמודד איתם בצורה אפקטיבית. כלומר, אם אנחנו לא יודעים מה אנחנו מרגישים, ואנחנו גם לא יודעים מה שהשני מרגיש, ברור שמאוד מאוד קשה לנו להצליח לנהל שיחה, או לנתב את הרגשות שלנו או לשני, וכפי שאנחנו יודעים, הפרעת אישיות גבולית היא הפרעה של ויסות רגשי, ואנחנו גם יודעים שכשבן משפחה נמצא עם מתמודד שיש לו קושי בוויסות רגשי, בין אם יש לו הפרעת אישיות גבולית או בין אם יש לו הפרעה או מחלה אחרת, זה מאוד מדביק. גם אנחנו נכנסים, בני המשפחה נכנסים לרגשות, אפשר לכנות את זה יתר, אבל זה באמת הצפה רגשית, ואז גם אנחנו לא מסוגלים לדעת מה לעשות, אנחנו נכנסים לחשיבה מעורפלת, ואם גם המתמודד בחשיבה מעורפלת בגלל הרגשות שלו, אז באמת קשה מאוד לשוחח, לדבר, לנהל את העניינים באופן אפקטיבי. ולכן הצעד הראשון היא החיפוש הזה, החיפוש של זיהוי הרגשות. לשם מה יש רגשות? אז רגשות הם דברים טובים, כן? לפעמים בני משפחה או מתמודדים של אנשים עם הפרעת אישיות גבולית או ויסות רגשי חמור, או כל דבר אחר, כן, מרגישים, וואי, רגשות הן בעייתיות, כן? רגשות זה רק כעס, רגשות זה רק הצפה רגשית, זה לא דבר טוב, כן? ובעצם זה לא נכון. יש לנו רגשות בשביל סיבות מאוד טובות. אז הסיבה הראשונה היא קבלת מידע חיוני אודות המצב. הרגשות שלנו מלמדים אותנו מה עומד לקרות, וגם דוחפים אותנו לתכנן משהו, תוכנית של תגובה ומוטיבציה לפעול, כן? אם אני רואה שהאויב בונה מגדלים על הגבול, ואני מתרגש מזה, ואני מפחד מזה, ויש לי חרדה בגלל זה, אז זה מחייב אותי, או מאפשר אותי, לתכנן תוכניות, ויש לי את המוטיבציה לפעול. אז הרגש היא דבר טוב, אם שמים לב לזה, ופועלים לפיה, באופן מבוסת. דבר שני, תקשורת עם והשפעה על האחר. כשאני נכנס לחדר ואני רואה שבן אדם זועף, ורואים את זה לפנים שלו, אז קיבלתי מידע עליו, ואני יכול לדבר איתו באופן יעיל, שיאפשר לי להשפיע עליו, ולתקף אותו, ופשוט להיות איתו. דבר שלישי, רגשות מאפשרים לנו לתקף את עצמנו. מה זה לתקף? לתקף זה להגיד לעצמנו, במקרה הזה, שאנחנו בני אדם, אנחנו עושים כמיטב יכולתנו,
אנחנו פועלים לפי הנורמה של האנושות, כן? אם אנו פוחדים, או אם אנחנו אפילו נכנסים לפאניקה, או אם אנו עצובים, או אם אנו שמחים, אם אנחנו מכירים ושמים לב לרגשות האלו, אז זה מאפשר לנו לפעול באופן הרבה יותר יעיל, וכמובן גם כן להגיד לעצמנו, וואו, אתה בסדר, אתה ממש בסדר, יש לך את הרגש הזה, זה רגש טבעי, אולי רגש קשה, אולי רגש קל, אבל זה רגש שהיא חלק מהאנושות. וכנ"ל לגבי המתמודד, כן? אפשר לראות את הרגש הזה ולתקף את זה, כן? לתקף במילים אחרות, לכבד את זה, לכבד את ההיגיון של אותו רגש מבחינת המתמודד. בדיוק כפי שהיינו מצפים שמישהו אחר היה מתקף את הרגש שלנו כשהם רואים אותנו. אז עניתי על זה כבר, אבל בוא נמשיך עם זה קצת. האם הם תמיד מזיקים? האם רגשות תמיד מזיקים? כי לפעמים אנו מרגישים, וואי, זה רק דבר רע, זה רק גורם לבלגנים. אז התשובה היא לא. רגש יכול לעזור לנו לבצע את פעולה הנדרשת בהתמודדות עם אנשים אחרים, עם עצמנו, או עם אירוע מסוים. לדוגמה, פחד מסמן סכנה קרובה, נדרשת קריאה לעזרה, למשל לחייג למשטרה. ואם לא היינו פוחדים, לא היינו מחייגים, כן? אז בהחלט הרגש פה מועילה. חרדה במקרים רבים נובעת מאירוע בלתי נעים וקרוב, למשל מבחן. אז האם החרדה היא יעילה או לא? החרדה יכולה לשמש סימן שעלינו לנסות להתכונן למבחן. לימוד למבחן יכול לסייע לנו להפחית את החרדה ולהצליח במבחן. אז בעצם פה הרגש דווקא גם מוסר לנו מסר לגבי המצב הנוכחי, וזה גם דוחף אותנו לתכנן תוכנית, לפעול לפיה, וזה במעגל מפחית את החרדה עצמה. אז רגשות יכולים להיות מדהימים, וכל אחד יודע שאם אתה נכנס למבחן, ופתאום אתה נכנס לחרדה, ואתה שוכח את כל מה שלמדת, ואתה פשוט לא מסוגל לזכור, בגלל החרדה שפשוט תוקף אותך, וגורם לשכחה באותו רגע, זה לא עוזר, כן? וזו דוגמה טובה שהמקרה שהחרדה כשהיא במקום, כשהלחץ הזאת במקום ברמה הנכונה, אז זה באמת מעודד ועוזר. וכשזה מציף אותנו, אז אנו צריכים למצוא כלים או ללמוד כלים כדי לבסט, ואם לא, הרגש כן יציף אותנו. מה הם הרגשות? כן? אז דבר פשוט מאוד, כן? אבל לא כל כך פשוט. 6 רגשות בסיסיות, כעס, גועל, עצב, חרדה, שמחה, הפתעה, וכמובן יש עוד. ומאוד חשוב להדגיש שמצאו במחקר שהדמות פנים האלו, או הדמויות פנים האלו, הם אוניברסליים. אז לא משנה לאן אתה הולך בעולם, הבן אדם בצד ימין למעלה, זה בן אדם שהוא מופתע. רואים את העיניים הפתוחות, את הפה הפעור, זה הפתעה בכל העולם. הבן אדם באמצע, מאוד קל לזהות, הוא שמח, כן? הבן אדם באמצע, בשורה שנייה, למטה, ברור שהוא, לא, ברור שהבן אדם בצד שמאל הוא כועס. איך יודעים את זה? כי יש לו פה מתוח, ויש לו עיניים מאוד, כן, ממוקדות. אז 3 אלו אני חושב הם בדרך כלל הכי קלים לקרוא, והאחרים יש פה
עצב, גועל וחרדה, ותוכלו להסתכל בשלושה אלו, ולנסות כן לראות את הפה, איך הפה עובד ואיך העיניים, כדי לראות אם בן אדם שמח, עצוב, גועל, או השלישי, ובעצם תוכלו אפילו לעשות את הפנים האלו, וזה גם יכול לעזור לכם לשאול, כן, לאבחן איזה רגש יש אותו בן אדם. מה עם הרגשות? אז יש המון רגשות. יש, כן, אכזבה, אושר, אהבה, גאווה, גועל, רוח, כן, יש המון רגשות. אז איך אני יודע איזה רגש יש לי באותו רגע? אז דבר ראשון, שים לב לריבוי הרגשות. רק תבין שיש המון רגשות. זה לא רק עצב או גועל או כעס או פחד, יש המון רגשות. שני, שים לב שהרגשות הבסיסיים גם מתבטאים בגוונים שונים, כלומר יש סוגים שונים של שמחה, כן? אתה יכול להיות עליז, אתה יכול להיות מבסוט וכו', וגם בעצב, כן? אתה יכול להיות עצוב, אבל גם כן אתה יכול להיות מדוכא, או אתה יכול להיות עצוב מאוד, או כן, פחות עצוב וכדומה. ולפעמים אפילו לשאול את עצמכם את השאלה הזה, איזה סוג של עצב אני מרגיש עכשיו, זה כבר מאפשר לכם לזהות יותר טוב מה קורה עמכם. ויש ברשת אפשר למצוא גלגלי רגשות עם השמחה, ואז השישה רגשות, תת רגשות. וגם אפשר לשים לב לזוגות, כן? אושר ואהבה, כעס ועצב, גועל ופחד, אשמה ובושה, שאם אתה מזהה אחד מהם, אז אולי השני נמצא גם כן שמה, או לא. וחשוב להדגיש רק לשנייה, כמאמר מוסגר, שאשמה היא מה שאנחנו מרגישים כשעברנו את הגבולות שלנו. כן, אם אני, לא יודע, כן, צועק על הילד שלי, כשהוא, כן, כמעט ולא עשה כלום, אז עברתי על הגבול שלי, ואני מרגיש אשמה. אבל אם האמא שלי, כן, מבקרת, והיא אומרת, איך אתה יכול לתת לילד הזה לצאת מהבית, בלי כובע ומעיל ומגפיים ביום גשום, אז מה שהיא מנסה לעשות, חוץ מלעזור לי, היא לבייש אותי, כן? יש פה ניסיון לחייב אותי לפעול לפי הרגשות שלה או הכללים שלה, וזה גורם לי לבושה, כן? אבל זה לא גורם לי לאשמה, כי אני מרגיש שבסדר, הוא יכול לצאת עם מעיל וכובע, הוא לא צריך גם מגפיים, כן? אז אני לא צריך להרגיש את הבושה, אני יכול לדחוף את הבושה, כן? לא צריכים להגיד את זה בכל רם, אבל בהחלט אפשר להגיד, וואו, הבן אדם הזה מנסה לבייש אותי, ואני לא קונה את זה, כן? אני לא מוכן להרגיש בושה, וכמובן רובנו בורחים מהבושה כמו אש, ויש אנשים שמבלים את כל החיים שלהם בבריחה מבושה, והם עושים את מה שהם עושים כדי שאף אחד לא יבייש אותם, וזה קצת חבל, אף על פי שזה מאוד אנושי, ויותר בריא להגיד, טוב, אם עברתי על הגבול שלי, אז אני אשם במשהו, ואני צריך לפעול. אבל אם לא עברתי על הגבולות שלי, אז אני בסדר. אפשר לתקף את עצמנו. מה מוליד או משפיע על רגשותינו? ופה אנו נכנסים ללב העניין. כן? אם אנו יודעים ומכירים מה מוליד או משפיע על רגשותינו, זה כבר מאפשר לנו או לקטוע את הרגש לפני שזה מתחיל, או פשוט לא להיות בזירה שרגשות אלו כן יתוולדו בכל אופן, או לנהל את אותו רגש כשזה עולה. אז מה משפיע? אז דבר ראשון שמשפיע על הרגש, היא גורמים חיצוניים.
יכול להיות שאני יושב שם בספסל, ומישהו נכנס לחדר ומתחיל לצעוק עליי, כן? או יכול להיות שאני נמצא בהכתרה של המלכה, ואני מרגיש מאוד שמח ועליז בגלל כל האירוע המרגש. אז גורמים חיצוניים יכול להפעיל את הרגשות שלנו. ולכן כדאי לשים לב לגורמים חיצוניים. גורמים פנימיים, הם גם יכולים להשפיע על הרגש שלנו, או להוליד רגשות, כן? מה זה גורם פנימי? מחשבות וזיכרונות, כן? אני יכול לשבת על הספסל, ושום דבר לא קורה חוץ ממני, כן? באופן חיצוני, אלא מה? אני חושב. והמחשבה הזה מעלה איזושהי, כן, רגש. או אני זוכר, יום החתונה, הבר מצווה, כן? ויש זיכרונות משמחות. וזה משפיע על הרגש. לדוגמה, תסכול. תסכול היא דוגמה טובה לרגש שנובע מהפנימיות שלנו. מה זה תסכול? אז תסכול היא בעצם שילוב בין האמונה שאוכל לבצע משימה, לבין הכעס הנובע מהקושי לבצע בפועל. מה זאת אומרת? אם אני יודע שאני לא מסוגל להצליח במבחן, ואני לא מצליח במבחן, אני לא מתוסכל. אולי אני מאוכזב, אולי אני עצוב, אבל אני לא מושכל, כי ידעתי שלא אוכל להצליח ולא הצלחתי. ואם אני חושב שאוכל להצליח, ואני מצליח, אז מדהים. אז השארתי את מה שחשבתי, ואני לא מתוסכל. אבל אם אני חושב שאני מסוגל, כן, לעשות משהו, ואני לא מצליח לעשות אותו, זה מביא לידי תסכול. ותסכול היא הרגשה מאוד קשה, כי אני חושב שאני מסוגל, ואני לא מצליח. מה עוד מוליד או משפיע רגשותינו? אירועים שחווינו לאחרונה, הקונטקסט שלנו, כן? אם נכנסתם עכשיו מבחוץ, ויש שם גשם, ואתם רטובים, ולא נעים לכם עם הבגדים הרטובים, אז סביר להניח שהקונטקסט הזה הוליד רגש מסוים, כן? לפעמים תסכול, חשבתי שאוכל לצאת מהרכב מבלי להרטיב את כל הבגדים, וכן, צעדתי לתוך איזושהי שלולית של מים, ועכשיו הכל רטוב. אז חשבתי שאוכל, ולא הצלחתי, אני מתוסכל. ויש גם כן אירועים שחווינו בעבר. זאת אומרת, נעבור לנקודה הבאה, איזה עבר? עבר שלנו, כן? אולי בילדות, כל פעם שהרחנו, לא יודע, מרק עוף, זה היה בערב שבת, ואנחנו, כל פעם שאנו מריחים מרק עוף, זה גורם באופן מיידי להיזכר לבית של אמא, ולחלות, והיין, וכו' וכו', ואנו מתחילים גם כן להתכונן לסעודה נפלאה. אז זה דפוס, זה מסלול תגובה אוטומטית, ויש לנו תגובה שלנו לאירוע בעבר, והזיכרון המצטבר בונים מסלול תגובה החוזר על עצמו, ופה לא בהכרח כתגובה מתאימה לאירוע נוכחי, כן? אז אם אני נמצא חס וחלילה בבית כלא, ואני מריח, כן, מרק עוף, אני נכנס למסלול אוטומטי של וואו, אפשר להירגע, ואפשר לצפות את הסעודה המדהימה, ובעצם זה לא מה שקורה פה בכלא, כן? כי זה מצב אחר. אז המסלול התגובה האוטומטית, מצד אחד זה דפוס שמאוד עוזר לנו, כן? כי אנחנו לא צריכים לעשות את כל החישובים תמיד, אנחנו יכולים כן לפעול לפי הדפוס מצד אחד. ומצד שני, לפעמים הדפוס הזה יטעה אותנו. אז כל שאנחנו מסוגלים לזהות את הדפוסים שלנו,
אנו יכולים לבדוק אם זה אכן גורם לנו להרגשה הרצוי באותו המצב, וגם חשוב להדגיש שזה חלק ממערך הנוירוני שלנו, כן, הנתיבים הנוירונים במוח שלנו בעצם מעבירים את המסר, כן, למוח, והתחושות שלנו מעבירים את המסר למוח, ואז המוח מעביר את המסר באופן אוטומטי לרגש מסוים, כן. דחף התגובה המתעוררת בנו היא גם תגובה לרגש מסוים וגם מצמיח רגש מסוים. מה זה אומר? דחף התגובה היא בעצם דחף פעולה, כן? רצון לפעול בדרך מסוימת, ולדוגמה, אם מתעורר בי הרצון להכות מישהו, אז אפשר להניח שאני כועס, כן? ואם אני תוקף אותו, אז הרגש שלי של כעס יוגבר, זה מצמיח רגש מסוים. או אולי אני אשפוט את עצמי על זה שתקפתי אותו, ואז אני ארגיש מאוכזב בעצמי, או אני ארגיש אשמה, כן, אם עברתי על המגבלות שלי, על הגבולות שלי, כן? אז זה מאוד יעיל עוד פעם לדעת, כן, מה מוליד את הרגש פה, ופה אם שמים לב למה שאנחנו רוצים לעשות, זה מלמד אותנו על הרגש, רוצים כן להיכנס לתחת לשמיכות, אז כנראה אני פוחד אולי, מתחת למיטה אני פוחד, מתחת לשמיכות אולי אני עצוב, אם אני מסתכל למטה לקרקע, אז יש רגש של בושה בדרך כלל, אלא אם כן יש פה צד תרבותי, כן? אחד מהדברים המדהימים היא שבתרבויות מסוימות, יש התנהגויות מסוימות שלא מתאימים לקריאה שלנו, של המפה של רגשות המערב. אז לדוגמה, כשהעולים מאתיופיה הגיעו בשנות ה-90, הילדים היו מסתכלים למטה לרצפה, כשדיברו עם מבוגר. אז היית יכול להגיד, וואו, זה דחף שכנראה נובע מרגש של בושה, או אפילו מרגש מישהו בספקטרום האוטיסטי, וזה פשוט לא היה נכון, כן, התרבות שלהם הייתה שכדי לכבד בן אדם מבוגר, אתה מסתכל כלפי הרצפה. אז צריכים לשים לב לצד התרבותי, ולא לטעות בקריאת המפה. פגיעות פיזית, כתוצאה מטיפול לקוי במחלות גופניות, כן? אם אני צריך לקחת כדורים ואני לא לוקח אותם, או אם יש לי כאב ראש ואני לא לוקח כדור, כן? אז אני יותר פגיע. אם לא אכלתי באופן מזינה, בזמן הנכון, בכמות הנכון, עם הוויטמינים הנכונים, אז אני ארגיש יותר פגיע. אם לא ישנתי באופן בריאה, לדוגמה, כן, לא ישנתי מספיק שעות, שדרך אגב, למבוגר לפי המחקר, מבוגר ישן 8 עד 10 שעות ללילה, ברור שרובנו לא עושים זאת, וכנראה זה פוגע ביכולת שלנו לעמוד בלחצים, כי אנחנו פשוט עייפים, וכן, אני מניח שרובנו מכירים את זה. אם לא אכלתי, או לא לקחתי כדור נגד הכאב ראש, או יש לי מחסור בשינה, אז כן, ברור שיהיה לי פגיעות יותר רבה. אם אני משתמש בחומרים ממכרים, זה גם מוריד את היכולת שלי להתמודד עם חוסר היגיינה. אם אני כן מתקלח ומסתפר וכולי, ואני מרגיש כן 10, אז אני פחות פגיע. וגם כן חוסר התעמלות, אם אני צריך להפעיל את הגוף, ואני מפעיל אותו, אני יותר בריא, כן, ויש לי אישורים בטונוס וכו' וכו', ואני אהיה פחות פגיע למה שקורה. הפרשנות שאנחנו בוחרים לאירוע, וזה עוד פעם משהו שממש מוליד ומשפיע על רגשותינו, כן? אם אנו מפרשים משהו כזדוני, אם מישהו חותך אותנו בכביש, ואני אומר, וואו,
איזה בן, כן, כן, אדם, איך זה יכול להיות שהוא עשה את זה, הוא אנוכי, והוא כמעט הרג אותי, ואיך אפשר לחיות במדינה עם אנשים שלא חשובים לאנשים אחרים, אז זה פרשנות זדונית למעשה. אבל גם אפשר להגיד, כן, וואו, כנראה בן אדם מנסה להגיע לבית חולים כי אשתו בהיריון, כן? או אפשר להגיד, וואו, כנראה זה מישהו מהמשטרה, כן, חסוי, והוא צריך להגיע, כן, להציל מישהו. ועוד ועוד, כן? אז אם אנו מפרשים אירוע כזדוני, אז יש לנו, כן, זה גורם לנו לחשדנות, לפחד, לחרדה, לכעס, ואם אנו מפרשים אותו כשפיר, כלומר כטוב, או לפחות כבלתי מזיק, אז אנו או ששים עם זה, או לא חושבים על זה יותר מדי, כן? לדוגמה, כן, קראנו בפרשת השבוע לפני כמה שבועות, פרעה רואה שהיהודים, כן, מתרבים, והוא פוחד שהם יהיו גיס חמישי בתוך המדינה. אבל, וזה, כן, השערה זדוני, כן, אבל הוא היה יכול, כן, לעשות השערה, וואו, איזה מדהים שהם שמחים לחיות במדינה שלי, והם מתרבים, והם נכנסים לכלכלה שלנו, וזה מדהים. ואז הוא היה מעודד אפילו שיהיו יותר יהודים. אחרון חביב, לפחות ברשימה הזאת, נתינת תשומת לב לרגש השניוני. מה זאת אומרת? אז יש לנו, כבני אדם, הרגש הראשוני, שהיא הרגש ההסתגלותי. לדוגמה, כן? אם אני שומע צעקה, אז אני פוחד שמשהו קורה, כן? זה הרגש הראשון שלי. אבל הרגש השניוני שלי, היא אולי בושה, כן? הלכתי בשכונה שלי בערב ושמעתי צעקה, אז נכנסתי לפאניקה, או לפחד, או לחרדה, וואו, מה קורה פה? ואז חשבתי לשנייה, שפטתי את עצמי, איזה גבר אתה לא גבר, כן? אתה פוחד מאיזושהי צעקה, זה סתם ילדים. אז אני עובר מיד מרגש של פחד וחרדה, לרגש של בושה, בגלל העובדה ששפטתי את עצמי, וזה גם יכול להיות נגרם על ידי התניה חוזרת. כלומר, כשהייתי ילד, כל פעם שראיתי סוכר, הרגשתי, כן, תאווה מסוימת, ועכשיו כל פעם שאני רואה סוכר, אני מרגיש אותו רגש, כן? אף על פי שעכשיו אני מבוגר, ואני לא צריך לטעוב אחרי הסוכריה במכולת. וכמובן יש התניה חוזרת עם דברים יותר כבדים מזה. ומה העניין עם רגש ראשוני ורגש שניוני? אז מה שקורה אצלנו בהמון מקרים היא שיש לנו רגש ראשוני הסתגלותי. אם נחזור לרכב שחתך אותנו בכביש, הרגש הראשוני שמה היא בדרך כלל פחד. פחד אימים שהוא כמעט, כן, דרס אותנו או נכנס בנו. ומאוד מאוד מהר אנו עוברים מהפחד הזה לרגש של כעס. למה? כי הרבה יותר קל לכעוס מלפחד. אז אנו לא רוצים לפחד. אז אנו מיד עוברים מהפחד להכעס, ואולי זה אפילו גורם לנו, כן, לצאת מהאוטו ולהתחיל לצעוק וכו' וכו'. ולמה זה חשוב לשים לב לעובדה שיש רגש ראשוני ורגש שניוני? זה משום שזה מאוד משפיע. זה מאוד משפיע על איך שאנו פועלים. כי אם אנו פועלים לפי הרגש השניוני, הכעס הזה, או התאווה הזה, אז עליו אנו יכולים לעשות משהו לא הסתגלותי. אז יש לשים לב לזה. ודבר שני, אם אנו מנסים לטפל באותו רגש, להגיד, טוב, אל תלחץ כל כך, יש אנשים כאלו, והוא לא פגע בנו, אז הניסיון הזה להפחית
את הכעס שלנו, הרגש השניוני, לא במקום, יש בזה יעילות מסוימת, כן? כי עדיף שלא, כן, נכנס יותר מדי ונעשה שטויות, אבל מצד שני, אם אנחנו רק מטפלים ברגש השניוני הזה של הכעס, אז אנחנו לא מטפלים ברגש הראשוני, הפחד. והפחד נשאר מתחת לכל, ואם לא מטפלים בזה, אנו עדיין ממשיכים לפחד. לדוגמה, אנשים שהולכים לסדנאות לטיפול בכעס, אז בהמון מקרים זה הם לא עובדים. למה הסדנאות האלו לא עובדים? כי הרי יש כלים מדהימים, סופרים ל10 וכו' וכו', אז למה זה לא עובד? זה לא עובד כי המון אנשים שכועסים, הרגש הראשוני איננה כעס. הם מאוכזבים, הם עצובים, הם כל מיני רגשות, וכדי לא להרגיש את הרגשות הקשות האלו של הבושה, העצב והאכזבה, הם עוברים לכעס. ואם אנו פותרים את הכעס, זה יפה מאוד, אבל בעצם השורש הרגשי נשאר, וזה רק יגרום לעוד כעס. אז צריכים לטפל ברגש הראשוני. וזה אולי הנקודה הכי חשובה של כל הלימוד שלנו הערב. רגשות הן טובות ומועילות ושימושיות, אך כשהרגשות מציפים אותנו בזמן או מקום הלא נכון, אז דברים יוצאים מכלל שליטה, כן? והמתמודדים שלנו, כל אלו שיש להם מישהו עם הפרעת אישיות גבולית, או עם ויסות רגשי חמור, אז בעצם יש להם אור, כן, הם בעצם יש להם כוויות בדרגה שלישי, כאילו, ובעצם אין להם אור אמוציונלי, רגשי, וכל כן, כל נגיעה באור שלהם גורם להם המון כאב. ובעצם רואים את זה בתמונה של מאנש פה, כן, בן אדם נסער מאוד על ידי כל הרגשות שתוקפים אותו, בן אדם שהוא מאוד רגיש, כן, ברור שהוא המון דברים, כן, הוא מרגיש המון דברים בעת ועונה אחת, וזה מציף אותו, ולפעמים ההצפה פשוט רק משאיר אותו עם יכולת פשוט לצעוק, כי הוא לא מסוגל, אם מסתכלים על ילדים בספקטרום האוטיסטי, כן, הם כל כך, הגירוי כל כך עצום בשבילם, של דברים שלא מפריע לנו בכלל, שהם פשוט לא מסוגלים, כן, לבסט או לתאר. ופה יש לנו אנשים שעומדים מאחורה, מסתכלים, ואולי ינסו לעזור בהקדם, אבל באותו רגע רק רואים את ההסתערות הזאת, וכן, אין להם כלים. אז אנחנו מקווים שיהיה לנו כלים, לפחות פה לנהל את הרגשות שלנו, שזה הנושא שלנו הערב, כן? זיהוי וניהול רגשות. אז אחרי שזיהינו את הרגשות האלו על ידי, כן, לשים לב למה שמוליד או משפיע רגשות, אז אנחנו מסוגלים כבר לנסות לנהל אותם. אז רק לעשות חזרה קצרה, או לחדד את העניין יותר נכון. אז אנחנו יודעים מה משפיע, או מה מוליד רגשות, לפי מה שלמדנו למעלה, כן? עכשיו אני רוצה להגיד, אוקיי, אז אם אנחנו יודעים מה משפיע או מוליד רגשות, איך זה יכול לעזור לנו לזהות את רגשותינו. אז דבר ראשון, אפשר להפנות תשומת לב לתגובה פיזיולוגית ולשפת הגוף. כן? רגשות מורגשים במקרים רבים כתחושות גופניות. פחד מורגש לרוב בבטן, כן, הכאב הזאת, כעס בכתפיים, כן, מאוד מתוח, בגב ובפנים, עצב בגרון, זה אם זה עבה וחזה, כן, אז שמחה גם כן מקרין מהלב, כן, אז אם אנו יכולים ומתרגלים, שזה בעצם מאוד מאוד חשוב, אם אנו מתרגלים לשים לב לגוף שלנו, וואו, אני שמח עכשיו, איך אני מרגיש בגוף? איפה זה מרגיש שמח בגוף? ובאמת זה כן מרגיש שמח בגוף. אולי לא שמתם לב לזה אף פעם, אז עכשיו זה הזמן להתחיל.
כן? לשים לב לעצב בגרון, או המתיחות בכתפיים, שמלמדים על רגש מסוים. ואם אנו כבר יודעים שהרגש הזה מופיע, אז אנו כבר יכולים לנהל אותו. כן? או כפי שאמרנו לפני כן, או פשוט לברוח מהזירה, כדי שזה יפחית, או להישאר וללמוד כלים כדי לטפל בו. אז נוכל לבחון את הבעת הפנים שלנו, או של מישהו אחר, את טונוס השרירים, מתוח ושוחרר, את קצב הלב, מצב האור, קר, סמוק, לח, אור ברווז, כן? אם זה לח, אז כנראה אנו פוחדים, כן? את יציבות הגוף וכדומה. כן? אז פשוט, אם לא עשיתם את זה בעבר, יש לכם כלי נהדר עכשיו, פשוט לשים לב לאיזה רגשות עולים בכם, ואני יכול להעיד על עצמי, שאחרי שהתרגלתי לשים לב לגוף שלי מדי פעם, בדיוק כפי שמי שנוהג, מסתכל במראות שלו מדי פעם, אז גם פה אתה יכול להסתכל בגוף שלכם, או הפיזיולוגיה שלכם מדי פעם, וללמוד, וואו, אני קצת מתוח, לא שמתי לב, לא ידעתי שאני מתוח כשאני נכנס, כן, לחדר מלא אנשים. עכשיו אני יודע, אז אולי אני יכול לעבוד על זה. עוד דרכים לזהות את הרגשות האלו, אז למדנו למעלה שיש דחף תגובה, כן? אז נבחן את אופי דחף התגובה המתעורר בנו. האופן בו אנחנו רוצים להגיב יכול לסייע בהבנת הרגש, רצון לברוח יכול להעיד על פחד, רצון להימנע מקשר עין יכול להעיד על בושה, רצון לתקוף מעיד על כעס, כפי שכבר אמרנו. אז לשים לב מה אנו רוצים לעשות. נחפש את הגורם להרגשה שלנו בעזרת התבוננות באירועים שחווינו לאחרונה, וכך נזהה את רגשותינו. כפי שאמרתי למעלה, כן? אם אנו יודעים את הקונטקסט שלנו, אז אנו יכולים לעשות השערה לגבי איך אנחנו מרגישים, או איך אנו נרגיש, כן, בעתיד, אם אנו מכירים את הקונטקסט. נשים לב כי חלק מהאירועים או החוויות הם חיצוניים, כגון אנשים אחרים, וחלקם פנימיים. לדוגמה, מחשבות שעלו בנו ברגש ראשוני מהווים אירועים פנימיים, שכדאי לשים לב אליהם, כי הם גורמים לרגשות מסוימים. אז רגש, זיכרון, כן, רגש ראשוני, שמוליד רגש שניוני, הם בהחלט יש לשים לב להם, כדי לדעת מה קרה, או מה עומד לקרות. נחפש ניסיון עבר, שייתכן ועורר בנו רגש מסוים, וטמן בנו תגובה אוטומטית. אז גם על זה דיברנו. נשים לב כי אנו נוטים להגיב, לא בהכרח מדעת, בהתאם לדפוסים שגיבשנו מתוך ניסיון העבר. ומה שעבד בשבילנו בעבר, ואנו עושים עכשיו, כן? אם למדנו בעבר, וזה קורה עם המתמודדים לפעמים, אם אני צועק, אם את לא לוקחת אותי לחנות, אני אצעק, ולוקחים אותי לחנות, אז אני אגיד את זה הפעם, כי למדתי שזה מה שקורה, אם אני אומר, אם לא תוקחים אותי לחנות, אני צועק, או אם למדתי, אם אני אומר, אני ארוג את עצמי, וכולם מגיבים וקופצים, כמובן, כן, וזה נדרש, אבל זה דבר שלמדתי, שכשאני אומר מילים מסוימים, או מביע את עצמי באופנים מסוימים, אז יש תגובה מהסביבה, וזה הופך להיות דפוס, כן? ואם זה דפוס שאנחנו לא רוצים להמשיך איתו, או זה דפוס שאנחנו לא רוצים את הרגשות שעולות ממנו, אז אפשר לנהל את הרגשות, ואת זה נלמד עוד מעט. ואחרון חביב, נתבונן ברשימת הרגשות, כן? לפעמים אנחנו לא מסוגלים לחשוב מה זה יכול להיות, אז אפשר, כפי שאמרנו לפני כן, אפשר פשוט לעיין ברשימה כזאת, או אפילו פשוט לדעת כעס, גועל, עצב, חרדה, שמחה, הפתעה. באנגלית יש mad, glad, bad ו-sad, כן? 4 רגשות בסיסיות. אולי יש גם כן חרוז בעברית, אם יש, אז תוכלו לכתוב את זה בצ'אט. אוקיי, ועכשיו אנו מגיעים לשלב הבא, כיצד מנהלים את הרגשות. אז עד עכשיו עברנו על המון חומר,
ואתם יכולים, כן, נקליט את זה ותוכלו גם לעיין בהמשך בהקלטה הזאת באתר שלנו. למדנו מה משפיע או מוליד רגשות, ולמדנו איך הידע הזאת יכול לעזור לנו לזהות רגשות שעולות ושנמצאות. עכשיו איך מנהלים את הרגשות האלה, אוקיי? בוא נגיד שאני לא רוצה להיות מוצף ברגש מסוים. אז יש 4 שטנצים פה. בעת משבר אפשר להשתמש עם טכניקה מה-DBT שקוראים לזה סטופ, שבאנגלית זה S זה סטופ, T זה take a step backwards, תיקח צעד אחורה, צופה במחוץ, או תתבונן, כן, observe, אז אפשר להתבונן במצב או ברגשות שלנו, וגם לתאר אותם, וסוף סוף, אחרי שקפנו במקום, שעצרנו כל שריר וכל תא ל-30 שניות, כדי ממש לעשות עצירה קשה, ואז זה אפשר לנו לצפות מבחוץ, אנו לא מעורבים בתוך הפרשה, זה נתן לנו יכולת קצת לקחת כמה צעדים אחורה, אז והתבוננו במצב, ולמדנו משהו, היינו קשובים למה שקרה בתוכנו או מסביבנו, אז אנו מתקדמים באופן מתוכנן וקשור. זה ה-P, proceed mindfully. Okay? אז זה נשמע מאוד פשוט, אפילו כאילו ילדותי. אתם אומרים לי, תעצור ואז תתקדם? כן, זה בעצם מה שאני אומרים לכם. אבל אם עושים את זה עם העצירה הקשה, וצעד אחורה, וגם כן התבוננות ותיאור מאוד כן מפורט כאפשר, וקונקרטי כאפשר, אז בהחלט כשמתקדמים אחר כך יש משהו שונה שקורה. שנית, לפי המדע, הרגשות מתפוגגות או דועכות, אפילו תוך 12 שניות, או 30 שניות, או דקה, או מספר דקות, אבל ממש בזמן מאוד מאוד קצר, אם אנו לא שופכים שמן על המדורה. בדרך כלל מה קורה? כן, האימהות שלנו אמרו לנו, כן, תספור ל10, ואז תגיב. אז בדרך כלל אנו סופרים ל10, ובמשך אותו זמן אנו חושבים לעצמנו, וואי, הבן אדם הזה, אני לא מאמין. איך זה יכול להיות שהוא עשה את זה? אני שונא את הבן אדם הזה. אז מגיעים ל10 עם אותו רגש שבה התחלנו, כשספרנו מספר 1, ואנחנו מתפוצצים על אותו בן אדם. אבל זה לא חייב לקרות. אני יכולים תוך 10 שניות האלו, או יותר, לתת לרגשות לדעוך או להתפוגג, באופן טבעי. איך? דבר ראשון, S, תחושות, זה senses, כן? תשים לב לתחושות שלך, ואז T, תשים לב למחשבות שלך, ואז U, תשים לב לדחפי הפעולה שלך. דברים שדיברנו עליהם למעלה, כן? אם אתה שם לב לתחושות שלך, כן? הפיזיות, הפיזיולוגיות, בבטן, בגב וכו', ולמחשבות שעוברות במוח שלך, ולדחפי הפעולה, כן, דחפי התגובה, אז תדע יהיה לך המון אינפורמציה, שיאפשר לך לנחש, או לעשות השערה לגבי איך אתה מרגיש, או איזה הרגשה יש לך. ואז אתה יכול ליישם את הרגשות. כן? אתה יכול לתת שם. ובאנגלית יש חרוז נחמד, name it to tame it. אם אתה נותן שם לרגש, אתה כבר מאלף אותו באופן מסוים, ואני חושב שזה ברור לכולנו, כן, אם אנו נמצאים, לא יודע, על יד תחנת האוטובוס, ונופל התיק שלנו, וכל הדברים הולכים, מתפזרים לכל כיוון, לכל הכיוונים, כן, אז אנו מרגישים אולי בושה, אולי פחד שנאבד את הדברים שלנו, אולי, כן, פשוט, כן, הצפה רגשית מכל הרגשות האלו, וכשאנו מוצפים רגשית, אנו לא מסוגלים להתמודד עם הרגשות, כי זה הכל ביחד בבת אחת. אבל אם אני יכול להגיד, וואו, אני רוצה לאסוף את הדברים עכשיו, ועבר במחשבה, זה העיפרון הכי אהוב שלי,
ואני מרגיש קצת, לא יודע, קור ברווז, כי אני פוחד שדברים ילכו לאיבוד או משהו כזה, אז אני יכול להגיד, וואי, אני בחרדה עכשיו, אני בחרדה. וברגע שאתה אומר, אני בחרדה, וזה הרגע הכי חשובה פה בשבילי, אף על פי שאולי יש טיפת בושה ואולי טיפת כעס, אבל העיקר זה החרדה. אז אני יכול לפעול, לתת לחרדה הזאת לדעוך. איך נותנים לזה לדעוך או להתפוגג? תזרום איתו, מבלי להפחית או להגביר. כן? אפשר להגיד לעצמך, אני מרגיש חרדה עכשיו. לקחת נשימה עמוקה, אני מרגיש חרדה עכשיו. לקחת נשימה עמוקה. אני מרגיש חרדה עכשיו. אוקיי, זה לא כל כך נורא, אז אני מרגיש חרדה, ונתתי לזה להתפוגג. ובאותו זמן אתה גם יכול לאסוף את העפרונות והדברים שנפלו מהציוד שלכם, אבל זה פשוט לשים לב, לתת שם, והרגש יכול לדעוך. אם אתה ממשיך לשים שמן על המדורה, זה לא יקרה. ותזכור שרגשות לא ממשיכים לנצח, אם לא שופכים שמן על המדורה. כלי שלישי לניהול הרגשות, היא כלי של חיסון. כן? שכשהרגש יתחיל לעלות, יהיה לי כבר חיסון מסוים לאותם רגשות. אז יש שלושה, A, B ו-C. A זה accumulate positives, לאגור דברים חיוביים באופן יזום. אז לפני שיגיעו רגשות קשות, כן? תיתן צדקה, תעזור לאישה זקנה לעבור את הכביש, תסיים קורס שרציתם לסיים, כן? תראה סרט שממש רציתם לראות, כן? תעשו דברים חיוביים באופן יזום, לא אל תחכה עד שזה מגיע אליך, כן? לך ותעשה את זה, ואם אתה עושה את זה, אז אתה כבר מרגיש יותר טוב כלפי עצמך, וזה מחסן אותך להצפה רגשית. אני מרגיש טוב עם עצמי, אני מרגיש יציב, כי אני מאמין בעצמי, ואני גאה בעצמי כרגע. שני, B זה build mastery, לתרגל מסוגלות, לעשות דברים שמלמדים אותך שאתה כן מסוגל. זה יכול להיות לסרוג כיפה, זה יכול להיות לבשל משהו, זה יכול להיות לקפל נייר, זה יכול להיות כל דבר, זה יכול להיות ללכת לתחנת דלק ולמלות את הדלק באופן הכי מדהים שאפשר. זה כל דבר שמראה לך שאתה מסוגל. ובאמת התחושה הזאת של מסוגלות, יש בזה פן של הכללה, כלומר, כשאני מרגיש, וואו, איזה מדהים, אני יכול לעשות את זה עכשיו. וואו, לא ידעתי איך, ועכשיו אני ממש מסוגל. זה כבר מוליד בי רגש של מסוגלות לדברים אחרים. אז זה כמובן גם נותן לנו חיסון. ואחרון חביב, ליצור תוכנית מגירה. וזה מאוד חשובה, במיוחד במקרים שעלולים לעלות שהם ממש מפחידים, כגון, כן, רעידת אדמה, כן? אז יפה לראות שמדינת ישראל, כשיש רעידת אדמה, יכולים, כן, יש אתר, ויש הוראות, והן הכל מוכנות, ועושים תמ"א 38 בכל מיני בניינים, אז נקווה שהם לא ייפלו על עצמם, וכל זה תוכנית מגירה, כן? וכשיש לי תוכנית מגירה, אני יודע מה אני אעשה בזמן אמת, אני יכול לשים את התוכנית בתוך המגירה, לא לפחד, אם זה יקרה, נוציא את זה. וכמובן, כן, ממשלות עושים את זה כל הזמן, כן, יש להם אלפי תוכניות מגירה לכל מיני דברים שעלולים לקרות, ובגלל שאנו סומכים שאכן יש להם תוכניות מגירה, אנחנו ישנים יותר טוב בלילה. מי שפוחד שאין להם, אז הוא לא ישן טוב בלילה, אבל וזה גם נכון לגבי החיים שלנו האישיים, כן? אפילו בן אדם אובדני, אם הוא במחיצתנו, אם יש לנו תוכניות מגירה, ישבנו איתו,
דיברנו איתו בזמן קר, כן? והגענו ורשמנו, במידה שמשהו שאתה מרגיש אובדני, ניקח את הצעדים האלו, כן? נתקשר לפסיכיאטר, ואז נתקשר לפסיכולוג, ואז נתקשר אם צריך למשטרה, ואז אם צריך לאמבולנס, כן? והכל כבר מתוכנן מראש, והכל כבר רשום, וכולנו הסכמנו לאותו דבר, אז אם חס וחלילה זה יקרה, פשוט מוצאים את זה מהמגירה, כבר יש את מספרי הטלפון, כבר יש את הצעדים שאנו צריכים לקחת, המתמודד לא יכול להגיד, אל תעשה את זה, אני לא רוצה שתעשו את זה, אתם תמיד כן מתקשרים לפסיכיאטר שלי, אתם יכולים להגיד, טוב תראה, אני מבין שקשה לך שאנחנו עושים את זה, וחתמת על זה, זה מה שהסכמנו לעשות, אז כשיש לך תוכנית מגירה כזאת, ויש תוכנית שקוראים לזה לא שומר דלתות, משהו דומה לזה, שומרי הסף, כן? יש תוכנית שקוראים לה שומרי הסף, מילם אני חושב בירושלים, אני מפעיל את זה בשבועות הבאות, וזו תוכנית שמלמד אותך על אובדנות, ומלמד אותך איך לבנות צ'קליסט כדי לשאול את השאלות הנכונות, כדי לקבל מידע, ואיך לבנות תוכנית ביטחון, תוכנית מגירה לשעת הצורך. ואפשר לבנות תוכניות מגירה כאלו לכל דבר, כן? מה אני אבשל כשאין לי, לא יודע, נקניקיות בבית, והילדים רק אוהבים נקניקיות, אז צריכים להיות תוכנית מגירה למצב משבר כזה. אני אלך לחנות, או אני אבשל משהו אחר. דבר רביעי, עברנו עכשיו איך מתמודדים בעת משבר, עוצרים וחושבים, שני, נתנו לרגשות לדוח או להתפוגג, ועבדנו על החיסון שלנו, כדי שכשהרגש יעלה, נוכל לשים לב לזה יותר מהר, על ידי הכלים שדיברנו עליהם למעלה, כן? והזיהוי המוקדם יאפשר לנו, כן, לתת לרגש אולי לדוח, או ייתן לנו לעצור ולנהל את זה. אחרון, פעולה הפוכה. מה זה פעולה הפוכה? פעולה הפוכה זה טכניקה, ואולי אני לא אכנס לזה בעריכות, כי כבר הגענו לכבר שעה של דיבור, אבל פעולה הפוכה מבוסס על הרעיון של אחרי המעשים נמשכים הלבבות. בעצם אם אנו רוצים לשנות את הרגש שלנו, ואם הרגש איננו מתאים למצב, או עוצמת הרגש איננו מתאים למצב, אז אנחנו מסוגלים לשנות אותו, כן? כמובן, אם הרגש היא מתאים, כן? וברמה מתאימה, אז יש לשנות אותו, וטוב שלא משנים אותו, כן? אם אני נכנס לכלוב אריות ואני פוחד, וזה נותן לי אדרנלין, כן? כדי לנסות לטפס בקירות ולברוח, מצוין, אני רוצה את הרגש הזה. אבל אם אני כן נכנס לכלוב האריות, ואני מרגיש שענון ורגוע, אז זה לא רגע שאני רוצה, כן? אולי אני לא צריך לעבוד קשה לשנות את זה, יש אריות שמה, אבל אם אני רוצה לשנות אותו, כגון אני כועס על המתמודד, ואני לא רוצה לכעוס, כי אני יודע שזה לא יעיל, אבל אני כועס, כן? או אני מרגיש עצוב, ואני יודע שאני צריך ללכת לחתונה עכשיו, וזה לא מה שאני רוצה להרגיש עכשיו, אני רוצה להפוך סוויץ' ולהרגיש שמח עכשיו, כן? אז אני לא מבטל את הרגשות הראשוניות האלו, זה מה שהרגשתי, בסדר, ואפשר לכבד אותו, אבל אם אני רוצה לשנות אותו, וזה לא מוצדק עכשיו, וזה גם לא ברמה המוצדקת עכשיו, אז אני יכול לשנות את זה על ידי פעולה הפוכה, שבעצם פעולה הפוכה היא לעשות את ההפוך. אם אני פוחד להיכנס לתוך הקידוש אחרי תפילות בשבת, כי יש אנשים שם ואני פוחד מאנשים, אני בן אדם מופנם, אז איך אני הופך את הרגש הזה של חרדה? אני נכנס לתוך אותו חדר, ואני לא רק נכנס, אלא אני נכנס ואני משתתף באופן פעיל, הולך לאנשים, כן, אומר שבת שלום, מה קורה, כן, אחרי השבוע,
אם אני רואה שעכשיו אין חרדה, אז בעצם החרדה נמס, כן? וזה פעולה הפוכה. אני פשוט לימדתי את המוח שלי, שהפחד שהרגשתי בגלל הטריגר הזה איננו במקום. וברגע שהראש שלי מבין את זה, ואם אני עושה את זה מספר פעמים, אני בונה או יוצר נתיב נוירון חדש במוח, שקידוש זה שמחה ומפגש עם אנשים אהובים, במקום קידוש זה כן אירוע מפחידה, אז אני הופך את היכולת שלי, ואני משנה את הדפוס שלי, ודיברנו למעלה על דפוסים, אז אם שמתי לב לדפוס מסוים, או לרגש מסוים, ואני רוצה להפוך אותו, או לשנות אותו, אז פעולה הפוכה היא כלי מאוד, מאוד שימושי. אוקיי. מה מפריע לנו? כן. אז עברנו על המון חומר עכשיו, ואני מניח שאתם לא קלטתם את הכל. למי שזה חזרה, כי שמע את זה במקומות אחרים, אז זה טוב, ואנחנו גם מלמדים את זה בעומק בקורס שלנו קשרי משפחה, אבל גם אם אתם לא זוכרים את הכל, אתם בהחלט יכולים להגיד לי, ובהחלט אני מניח שכתבו בצ'אט כבר, וואי, אני לא מסוגל. מה אתה אומר לזהות? א', אני לא מסוגל לזהות, וב', אני לא יכול לנהל. נכון? יש סיבות מאוד מאוד מוצדקות וטבעיות, שהם משתוללים לזיהוי וניהול רגשות. וכדי להצליח בזה, גם כן צריכים להכיר את המכשולים. אז דבר ראשון, לא הבנתי את הכלי. דיברת יותר מדי מהר, ואין הקלטה, ולא אהבתי את העברית שלך, אז אני לא מבין את הכלי, אז מה אני אמור לעשות? אז התשובה שלי היא, אל תדאג, המנחה אחראי, לא אתה. דבר ראשון, אל תאשים את עצמך, לא הסברתי את עצמי מספיק טוב, בסדר גמור. אז נסביר את עצמי עוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם, עד שתבין. אפשרות שנייה, לא הבנתי איך ומתי להשתמש בכלי. אוקיי, אז הבנתי את הכלי, אבל מתי משתמשים עם זה? כן, מתי מזהים את הרגשות שלנו? יש לנו זמן בתוך משבר לזהות את הרגשות שלנו, והתשובה היא לפעמים כן, תלוי בכלי, אבל זו שאלה טובה, כן? איך ומתי משתמשים עם הכלי הזה? ומה זה מיועד? לפעמים אנחנו נמצאים במצוקה אישית, הצפה רגשית וקושי בזיהוי הרגשות, ולכן אנחנו לא מסוגלים פשוט לזהות או לנהל, וזו הדוגמה שאמרתי לגבי, אתה אומר לי, תחנות אוטובוס ונשפך כל הדברים שבתיק שלך, כן? קשה לעשות סדר בראש, וזה מובן, כן? קשה לעשות סדר בראש, ולכן צריכים לקחת נשימה ארוכה, אולי להשתמש עם סטופ, ואז להשתמש עם סטן וייב, כן? אפשר להשתמש עם שתי כלים ביחד, ורצוי לפעמים, או כמעט תמיד צריכים יותר מכלי אחד ברצף. מצוקה אישית, הצפה רגשית וקושי בניהול הרגשות, מה היינו אמורים לעשות? פשוט שכחתי, זה פרח מהראש שלי עכשיו. זה גדול מדי, אני לא מסוגל. חמישית, מצוקה אישית קשה. כגון רגשות אשמה, כן? בהחלט יש אנשים בקורסים שלנו שמרגישים רגשות אשמה, כן? בהרבה מקרים זה האימהות, אבל לאו דווקא, כן? אני לא הייתי מספיק טובה. אז זה בגללי, אם זה קרה לבן שלי, בטוח זה איכשהו בגללי. אז דבר ראשון, בהפרעת אישיות גבולית בהחלט, ובוודאי במחלות מחלות נפש אחרות, לא. יש פה פן ביולוגי, פן תורשתי, מאוד מאוד מוצק ומובהק, ואת לא אשמה. האם את יכולה לעשות דברים מסוימים עכשיו, כדי לגרום לתוצאות יותר טובות? מן הסתם, כן, אבל זה לא אומר שאת אשמה על זה, כי באמת יש חלק שבכלל לא תלוי בך, וזה חלק גדול מהעוגה. ואם את רק מאשימה את עצמך, אז את לא מסוגלת לזהות רגשות, לא מסוגלת לנהל רגשות, כי את רק מכפישה את עצמך. מצוקה אישית קשה, רגשות אובדן,
קשות בלתי פתורים לדוגמה, כן? הבן שלי לא הסתיים תיכון, הבת שלי לא התגייסה לצבא, כן, לכפיר, כן? זה מעציב אותי, איבדתי משהו, כן? אז לפעמים קשה לזהות את הרגשות ולנהל אותם, כי אנחנו תקועים ברגשות מצוקה אישיות קשות, ואם זה אובדן לדוגמה, צריכים להתאבל על מה שנאבד, וזה עוד תהליך שנלמד אותה פה, אבל כפי שכולם יודעים, אם משהו הלך לאיבוד, צריכים להתאבל, אז עוד צריכים למצוא את זה, אבל אם אי אפשר, צריכים להתאבל, ואחרי שמתאבלים, אז אנו נמצאים במצב יותר יציב. קושי מספר 7, קושי להודות ברגשות הקשות שלנו. כן? אולי אני פשוט לא מסוגל להודות. ושמעתי מהורים, אני שונא אותו, את המתמודד. כן, זה הבן שלי ואני אוהב אותו, אבל אני שונא אותו. הוא ממרר את החיים, משתמש עם סמים, הורס את המשפחה, ואפילו חבל שהוא לא נהרג בתאונה הזאת. כן? שזה נורא והיום להגיד את זה, אבל אולי את מרגישה ככה. אולי אתה מרגיש ככה, כי כל המשפחה הולכת לטמיון בגלל הבן אדם המתמודד הזה. ולפעמים אתה לא רוצה להודות בזה, וזה גם כן תוקע אותך מבחינה רגשית. האשמת האחר, כן? אם שמים את כל האשמה על המתמודד, או סתם על השותף שלנו, כן? הוא עצלן, הוא, כן? אז אם כן, אז זה גם כן תוקע אותנו, כן? הוא אשם, אני לא צריך לעשות משהו. אני לא צריך לזהות את הרגשות שלי, אני לא צריך לנהל אותם, כן? הוא הבעיה. למה שאני אעשה את זה בשבילו? והתשובה היא לא, את עושה את זה בשבילך, כן? לא בשבילו. אבל אם את בקטע של להאשים אותו, אז קשה לזהות את זה. 9, תקיעות בדפוסים ישנים אישיים או בין אישיים, זה כבר דיברנו על הדפוסים האלו, כגון שיפוטיות או שיפוט עצמי, כן? אם אני נוטה לשפוט אנשים אחרים, וכולנו אוהבים לשפוט אנשים אחרים, או אני נוטה לשפוט את עצמי באופן קשה, וכולנו אוהבים לשפוט את עצמנו יותר, אפילו ממה שאנו אוהבים לשפוט אנשים אחרים, זה עוד פעם תוקע אותנו, כן? אנו נמצאים במצב של שיפוט של האחר, או שיפוט עצמי, שלא מאפשר לנו לזהות את הרגשות, ולנהל אותם אחרים, או לשפור את הדפוסים. 10, פגיעות פיזית שגורמות לקושי בוויסות רגשי, כפי שאמרנו לפני כן, אם אתה חוזר הביתה אחרי עבודה, ואתה רעב, ואתה צריך לאכול עכשיו, אז אתה לא מסוגל לחשוב על מה שלומך, איך היה היום, כן? אתה נמצא בתוך מערבולת של רגשות שנגרמות על ידי פגיעות פיזית. אני רעב, או אני עייף, כן? לא ישנתי מספיק אתמול, אז אני צועק על הקולגה שלי. זה לא בסדר, כן? זה לא בסדר, אבל זה טבעי, כי יש לי פגיעות פיזית עכשיו. עיתוי בזמן או במקום לא מוצלח, כן? אם אתה מנסה, כן, לבדוק את הרגשות, או לזהות אותם בזמן בעיתוי לא נכון, אז ברור שיהיה חסימה שם, כן? ובאנגלית פה אני חושב יש ציטוט מאוד יפה. אחד מהדברים הכי קשים בשבילנו לעשות, היא לאהוב מישהו במקום שהם, או כפי שהם. במיוחד כשהמקום שהם נמצאים בו, איננו המקום שאנחנו רוצים שהם יהיו בו. כן? כלומר, אנחנו רוצים שהם יהיו אחרת, אז קשה לאהוב אותם כפי שהם. ולהגיד את זה בדרך אחרת, אחד מהמתנות הכי חשובות שאנו יכולים לתת לאנשים היא ללמוד לקבל את המקום שהם נמצאים פה, מבלי להוסיף על זה הציפיות שלנו, כן? כלומר, זה מספיק קשה להם שהם נמצאים באותו מקום, או אולי זה מספיק קשה להם שהם נמצאים באותו מקום. ואם אנו שמים על גבי זה גם את הציפיות שלנו, זה מאוד מקשה עליהם. אז אם אפשר פשוט לזהות את הרגשות שלנו, הרגע של, אוי, אני ממש מאוכזב שהוא שם, אני ממש חרד לעתיד שלו, מה יקרה לו בעתיד, וזה גם מכשול, כן? חשיבה על העתיד במקום על הטווח הקצר, וואו, אני כל כך עסוק בעתיד, אני לא מסוגל, כן, לפעול.
או לנהול את הרגשות שלי. ואיך עושים את זה? כי אמרנו איך עושים את זה, ודיברנו על קשיים ומכשולים, אבל בסופו של דבר, יש פה רגש מאוד קשה בתוכנו. ומה עושים את הרגש הזה? אז אני לא רוצה, מי שמעוניין לשמוע יותר על זה, יכול לראות את הסרטון על קבלה רדיקלית. אבל יש פתרונות בקבלה רדיקלית שגם עוזרים לנו בקבלת הרגשות שלנו. אמירת כן למציאות, לדוגמה, להבין שלכל אירוע יש גורם, לתרגל מוכנות לעומת אי מוכנות לקבל את המציאות. כן? אם אנו שמים לב שאנו כועסים על השני, או נמנעים, כן, להיפגש עם מישהו, או שופטים את עצמנו או האחרים, אז זה כבר מראה שאנו לא רוצים להיות יעילים. הם רגשות מאוד מאוד טבעיות, כעס, הימנעות, שיפוטיות, מה יותר, כן, טבעי מזה. אבל הם לא מי יודע מה יעילות. אז אם אני מזהה אותם, אני יכול לשים לב שאני לא מנסה להיות יעיל. אז אפשר לנסות להשתמש עם הכלים שלמדנו, או אפילו אמירת כן למציאות, כדי לעצב או לשנות את הרגשות שלנו, או לתת להם לדוח. אוקיי? ויש פה גם עוד טריק, הטמעת הקבלה בגוף דרך הרפיית שרירים בעזרת קיבוץ והרפיה, בקיצור לקבץ, לקבל, ולהרפות מהראש עד כף הרגל, אז אפשר לעשות אותו דבר, כן, כן, לקבץ ולחפש מהי הרגש, או להגיד מה הרגש, אם כבר זיהינו את זה, וזה מטמיע את זה בתוכנו, כפי שעשיתי עם החרדה, היה תחנת האוטובוס לפני כן, וסופו של דבר חמלה עצמית, שעוד פעם יש לנו סרטונים אחרים על הכלי הזה, שהיא פותחת פתח לקבלה ומאפשרת לנו, לחבק את המציאות כמות שהיא, עם כל איבר, שריר ותא שבגוף, וגם כן לגבי הרגשות שלנו. לפעמים אנו פשוט צריכים לחבק אותם, להודות בהם, ולהודות באמת שלנו, אוקיי, אז אני מרגיש אשמה, באמת אני מרגיש אשמה, באמת אני מרגיש אובדן, ואני מחבק את זה, זה המציאות, ואוקיי, אם אני יכול לתת לזה לדוח, או לאבד את זה, כן, וכו' וכו', מצוין, אבל אם לא, אז זה הרגש שלי, זה המציאות, ואני גם רוצה להיות יעיל, אני גם רוצה להתקדם, ולנסות לזהות רגשות אחרות, או לנהל אותם. אז בקיצור, מה לומדים מהשיעור הערב? להתאבל על האובדן, לאבד את הכעס, לכבד את הרגשות הקשים שלך, לתת לעצמך חמלה עצמית, ולא לשכוח שאתה אוהב את, או בוחר להיות במערכת יחסים עם המתמודד, או עם כל בן אדם אחר בחיים שלך שמפריע לך. תשים לב לדברים הטובים שאתה אוהב בו, או בתוך מערכת היחסים. תזכור שהוא לא ההפרעה, הוא לא המחלה, הוא לא ההפרעה, הוא בן אדם, ויש לו הפרעה או מחלה. תחבק את הצד היפה בחיים שלך, אני בטוח שיש משהו, ותנסה באופן קשוב להתמקד בו, לא כמובן להכחיש את החלק הקשה, אבל חשוב גם כן לזכור את הצד היפה בחיים שלנו, גם עם המתמודד, ולתת לעצמנו להדגיש את זה, ולתת לזה לחלחל לחיים שלנו גם כן, ולא רק להתמקד בקושי. אז בקיצור, תן לאהבה לנצח, שלפעמים קשה לאהוב, או לפעמים כן, אם זה עניין של, כן, בן זוג, אולי כבר אין אהבה, כן? אבל אם אתה בוחר להיות במערכת היחסים, אז אתה עדיין רוצה להיות יעילה. אז תן לאהבה, או מה שלא יהיה לנצח, ואם אתה מסוגל לזהות ולנהל את הרגשות, זה הפתח לתקווה. כי אם אנחנו לא יודעים איך אנחנו חשים או מרגישים, אז אנחנו לא יכולים, כן, לתת לרגשות האלו לדוח, לנהל אותם, להשתמש איתם באופן יעיל, ואז אנו פשוט תקועים,
תקועים הרגשות שלנו, ותקועים במצב שהרגשות מציפים אותנו, כמו המפל פה, ולא מאפשר לנו, כן, להתמודד באופן יעיל. אבל אם אנחנו כן מסוגלים לזהות את הרגשות ולנהל אותם, אז יש פה קשת, והקשת יוצא מהמערבולת הזאת, ובהחלט ניתן להגיע למצב הרבה יותר טוב, והמצב היא מצב של תקווה, שזה אומר, אנחנו מסוגלים לפעול כדי לשנות את המצב שלנו, והכל מתחיל עם זיהוי וניהול הרגשות שלנו, הרגשות של האחר. אז תודה רבה על השמיעה פה הערב, השקטה. נפרסם את ההקלטה הזה באתר שלנו, האתר של הארגון הישראלי החינוכי למען טיפול בהפרעת אישיות גבולית. עוד פעם, גם אפשר להתקשר אלינו למשולם גוטליב, או להיות בקשר איתנו בוואטסאפ וכדומה. יש לנו גם מפגשי ייעוץ והכוונה חינמיים שתוכלו לראות באתר שלנו, וגם אני רוצה עוד פעם להודות לרוני ולגלי הרגש על האירוח. רוני, כפי ששכחתי להגיד לה בהתחלה, לא מרגישה טוב הערב, אבל ממש רצה להיות פה איתנו, אז איתכם הסליחה, ואני אשמח עכשיו לסיים את ההקלטה, ולקבל שאלות במי שעדיין יש לו כוח להישאר. אז תודה רבה לכם, ולילה טוב. משולם, יש לי שאלה. רק שנייה.